חשיבות הטסטוסטרון לגופנו, אז כהורמון מין זכרי, הטסטוסטרון אחראי על פיתוח ותחזוקה של מאפייני מין משניים, כמו שציינתי, כגון העמקת הקול, צמיחת שיער הפנים, זקן, הגברת הפרשת הסבום בעור, או יותר שומני, וכתוצאה מכך גם הרבה פעמים יש נטייה יותר מוגברת לאקנה, פיתוח שרירים, התפתחות העצמות יותר תקינה, יותר חזקה, התפתחות איברי המין הגבריים, כל לרבות ייצור תאי הזרע, ספרמטוגנזיס, עלייה בדחף המיני, בלביד ובחשק המיני. המונח אנבולי מתייחס לקידום בצמיחת רקמות הגוף, כגון בניית עצם, בניית שריר, עלייה במסת השרירים וכו'. בצורה זו בעצם הגוף שלנו מאותת על סינתזה מוגברת של יצירת חלבונים בשריר, וכתוצאה מכך ישנה בניית שריר מוגברת. נשים מייצרות גם כן טסטוסטרון בכמויות קטנות יותר. הגבר מייצר באופן עצמוני, באופן ממוצע, 2.5 מיליגרם טסטוסטרון ביום. לשם השוואה, נשים מייצרות 0.25 מיליגרם טסטוסטרון ביום. ולכן כמובן אותן השוואות שניתן לראות, כלומר שכמות היצירה מהווה כ-90% פחות בהשוואה לגברים, ההשוואה בין גברים לנשים. בנשים הורמון המין העיקרי שלהם הוא אסטרוגן, ולכן האסטרוגן משתייך גם כן לקבוצת הסטרואידים, אך פעילותו כמובן שונה. אסטרוגן יש לו השפעה בעצם מאוד שונה מהטסטוסטרון, כאן ניתן להבדיל בין ההשפעות זכריות לנקביות. לדוגמה, גיל דיבור רך יותר אצל נשים, באופן טבעי, אחוז שומן או הצטברות שומן במקומות שונים, כגון ירחיים יותר אצל נשים, יותר אחוז שומן יותר גבוה, נטייה יותר לצבור נוזלים בגוף, עדינות יתר רע וכו'. עודף אסטרוגן עשוי לקדם אחסון שומן, אגירת שומן במקומות שונים, כמו שציינתי, בעיקר בירחיים, שזה דבר שצפוי יותר לצפות אצל נשים מאשר אצל גברים, וזה בגלל שהיא הורמונלית. ולכן זה נקרא גם השמנה נשית, או השמנת הגס.